ברשות מורי ורבותיי, אישי ציבור נכבדים והמשפחות היקרות שאיבדו את יקיריהם על קידוש השם ועל קדושת עם ישראל בארץ ישראל. היום הזה שהוא יום הזיכרון הכללי של חיילי צבא הגנה לישראל ושל אנשים אזרחים שנהרגו בפעולות טרור של המרצחים הארורים, ועושים גם יום זיכרון מיוחד לחללי נצח ישראל, השם יקום את דמם של כל הנופלים כולם. חז"ל אמרו שאדם שנהרג על קידוש השם, אין שום בריאה יכולה לעמוד לפניו. ומה זה נהרג על קידוש השם? שהרגו אותו בגלל שהוא יהודי. אנחנו יודעים שהשנאה לעם ישראל היא לא דבר חדש. מאז שהתחיל עם ישראל, מאז יעקב אבינו, שעליו על שמו אנחנו נקראים, הוא נקרא ישראל ואנחנו נקראים בני ישראל, כי אח עשיו ליעקב, והוא מאז שונא אותו. וכשהם נפגשו וכתוב שעשיו נשק אותו, אמר רבי שמעון בר יוחאי, ההלכה היא שעשיו שונא ליעקב. אלא שהשם כפה את ליבו באותו רגע, והוא נשק את יעקב. מה זה הלכה היא? צריך לומר, עובדה היא ומציאות היא, מה זה הלכה? רבי שמעון בר יוחאי מלמד אותנו שיש הלכה, כלומר שהשנאה הזאת היא קבועה, היא לא משתנה. כמו שההלכה לא משתנה, גם המציאות הזאת ששונאים את ישראל היא לא משתנה. כשהם נלחמים בנו זה משנאת ישראל. אכן כל מי שנפל על יהדותו הוא נקרא נפל על קידוש שמו יתברך. ואין שום בריאה יכולה לעמוד לפניו. כשאנחנו מתייחדים עם זכרם של הקדושים האלה, יקיריכם, בניכם, אחיכם, אחינו, בנינו, שנפלו על קידוש השם. אנחנו מתייחדים עם קדושי עליון, לקדושים אשר בארץ המה. ונדע כולנו שהקדוש ברוך הוא לא מוותר ולא מוחל על דם עבדיו השפוך. והוא משלם לשונאיו, כי לא, השם לא ידום, וישיב נקם לצריו. אין נקמות השם, אין נקמות הופיע. והוא משיב להם בכפלי כפליים. ראינו מה שקרה בסוריה, שהיו מהשונאים הגדולים, והשם השיב להם, והיו חרב איש בלב רעהו, באלפים ובמאות אלפים ויותר, על ששפכו דם נקיים. גם כולם שידעו שהשם לא מוחל, זה דם בניו של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא לא מוחל על זה. גם אם אנחנו לפעמים אומרים מה שהיה היה, השם לא אומר ולא מסכים לוותר על דם עבדיו השפוך. אלה הבנים שמסרו נפשם, הם בעיניי מלאכים שהקדוש ברוך הוא שלח לעמוד לישראל בעת צרתם, בעת שהיו בסכנה, שאנחנו כולנו היינו בסכנה. בכל המאבקים של עם ישראל אנחנו תמיד נמצאים בסכנה, כי אויבינו מתאספים, גם כשיש שנאה ביניהם, סביבנו מתלכדים,
כי דין ינקום דם, כי הם אוהבים לשפוך דם. אנחנו רואים מה שהם עושים אפילו בינם לבין עצמם. קל וחומר איתנו ששונאים אותנו. והשם שלח את המלאכים האלה בצורה של בנים שנולדו וגדלו, והם מלאכים והלכו בחירוף נפש. ולא שמו לנגד עיניהם שום דבר. רק להציל את עם השם בארץ ישראל ובכל מקום שהם מצליחים לעמוד. ואם נפלו על קידוש השם, הם רק עלו והתעלו. בגמרא כתוב שאין שום בריאה יכולה לעמוד, ומשמע שם בבבא בתרא בסוגיה, שאפילו רבי עקיבא וחבריו, שהיו קדושי עליון, זכותם יעמוד לכם ולנו לכל ישראל, עשרת הרוגי מלכות, שכל אחד מהם היה גדול העולם, גם הם נוספה להם מעלה וגדולה מאוד בזה שנהרגו על קידוש השם. אם לאלה כך, לאנשים כמונו על אחת כמה וכמה, אנשים מדורות שלנו על אחת כמה וכמה. אנחנו מתפללים לשם שהוא יחזק אתכם, הוא ירומם אתכם, ובזכות הצדיקים הקדושים האלה, קדוש ברוך הוא יאמר די להרג, די לשפיכות הדמים בקרב ישראל, ודי לרדיפה של עם ישראל, ויקרב קץ משיחיה, ויתגלה משיח צדקנו, בשובה ונחת, במהרה בימינו, אמן ואמן.